רויטל בנון, מפגש מספר 4. מה זה אומר בשיחה השנייה שלנו? דיכאון. מה הרגשת שם? זאת אומרת? אין אותך בבית ספר. בית ספר מקצועי. כן, במקום פריטי ועם פרחויות. אתה משאיר מטפה שאני אלך ללמוד בפרחויות. הוא לא רוצה שאני אהיה בבית ספר מקצועי. מה פתאום? שחו אותי. רגע, רגע. אוקיי. בדיוק במקום הזה, שהולכים לשלוח אותך אל השלב הבא. שולחים לי על פרע, אל תפתה ואני אלך. אני מיד, או לא בית ספר מקצועי. בדיוק, בוודאי, בדיוק בנושא הזה, מיד הסרט הבא, הרעיון הבא על הדילמה ועל ההחלטה שלך. דקה קטנה וכבר חוזרים. רויטל בנון, תודה רבה לך.